60 שניות על קבלה. והפעם על זכר ונקבה ברוחניות. זכר ברוחניות נקרא המשפיע, ונקבה ברוחניות נקראת המקבלת, נקבה מלשון נקב. וישנם 4 מצבים שיכולים להיות בין הזכר לבין הנקבה. המצב הראשון נקרא אחור באחור. במצב הזה הזכר אינו רוצה להשפיע והנקבה אינה רוצה לקבל. מצב מתקדם יותר הוא מצב שנקרא אחור בפנים ברוחניות. במצב זה הנקבה כבר רוצה לקבל אך הזכר אינו רוצה להשפיע. המצב השלישי נקרא פנים באחור. במצב זה הזכר הוא מעוניין להשפיע על הנקבה אך הנקבה אינה מסוגלת לקבל. ואילו המצב המתקדם מכולם, המצב הרביעי נקרא פנים בפנים ברוחניות. במצב זה הזכר רוצה להשפיע והנקבה רוצה לקבל. זהו המצב המשובח ביותר מכיוון שיש קשר בין העליון לתחתון והם נמצאים בזיווג יחד. הסוף.